כמה פעמים אצטרך להסביר לכם? רשתות חברתיות והעסק שלכם הם לא בנפרד. אתם מנסים כל כך קשה להפריד בין העסק שלכם לרשתות החברתיות, כי אתם לא רוצים להצטייר כמשפיענים או מתאמצים מדי. תנו לי לומר לכם מה אתם מפספסים. בוא נאמר שאתם מוכרים מוצר דיגיטלי, והמוצר הזה לשם הדוגמה עולה 100 שקלים. בתרחיש הראשון אתם משתמשים ברשתות החברתיות. נצא מנקודת הנחה שהכנתם תוכן מצוין מדויק שקורא לפעולה, והסרטון הזה יגיע ל1,000 איש. ונניח שרק 10% מתוך 1,000 איש הגיבו לקריאה לפעולה ורכשו מכם את המוצר. 10% זה 100 אנשים. 100 אנשים כפול 100 שקלים זה 10,000 שקל. תרחיש שני. נניח שאתם עכשיו לא עובדים ברשתות החברתיות. אתם עוברים מדלת לדלת, מחלקים פליירים. כמות המאמץ שאתם תצטרכו להשקיע כדי להגיע לאותה כמות אנשים בלי הרשתות החברתיות היא קשה פי 10. ואני לא אומרת שאי אפשר להצליח בלי הרשתות החברתיות.